בטור האחרון של סבר פלוצקר, מיום שישי העשירי במאי 2013, סבר פלוצקר סיפר לנו שהוא למד אצל פרופסור סו באוניברסיטה העברית בירושלים כלכלה חלוקתית או כלכלה צודקת. קודם כל, אני לא ידעתי שקיים ענף כזה בכלכלה צודקת. אני מבין שהענף המסוים הזה בכלכלה עומד בקונטרסט חריף לענף מאוד מפורסם בכלכלה שנקרא כלכלה לא צודקת, שזה כנראה כל מה שהסטודנטים לומדים. כולם לומדים כלכלה לא צודקת והם מקבלים את הדיפלומה ואת התואר ואת ה-BA ואת המאסטר ועושים עבודת דוקטורט ופוסט דוקטורט וזוכים בפרס נובל על עבודותיהם המשובחות בנושאי כלכלה לא צודקת. רק קומץ אנשים מוכשרים באוניברסיטה העברית בירושלים למדו כלכלה צודקת. אז ומה זה כלכלה חלוקתית וכלכלה צודקת? לקחת כסף מפלוני ולתת אותו לאלמוני, או לקחת כסף ממעמד הביניים להעביר אותו לעניים. למה לקחת כסף ממעמד הביניים ולא מהעשירים? מכיוון שפשוט אין מספיק עשירים. מה שנכון, באמת אין מספיק עשירים. גם אם תמסה את כל העשירים ב-90%, זה יחסה רק קמצוץ מסך הכל העניים שיש. הכסף הגדול נמצא אצל מעמד הביניים. אז אנחנו נכנסים לכיס של מעמד הביניים ומעבירים אותו לעניים. מה שאני רוצה לספר ולתאר כאן קצת זה כיצד לקחת כסף ממעמד הביניים ולהעביר לעניים מעשיר את העשירים, מעלה חיוך על שפתותיהם וגורם לריר לזלוג על סנטרם, יוצר אבטלה, הורג את הציביליזציה של העתיד ומעלה מחירים. ולא סתם מעלה מחירים, מעלה מחירים בנקודות שבהן הכי כואב לעניים שיעלו בהם מחירים. דבר ראשון, אני רוצה לפתוח ולומר שאנחנו מבדילים, אני, לא אתם, אוקיי? אני מבדיל בין שני סוגים של עניים. עניים שרוצים לעבוד ועניים שלא רוצים לעבוד. מה שאנחנו רוצים בשביל העניים שרוצים לעבוד הוא ג'ובים. זה הדבר שאנחנו רוצים בשבילם יותר מכל דבר אחר בעולם. לגבי העניים שלא רוצים לעבוד, רמת העניין של מה יקרה להם הוא נושא לדיון, נגיד את זה ככה. ועכשיו אמרתי כמה נקודות. בואו נדבר שנייה על מה קורה כשהממשלה לא לוקחת את הכסף ממעמד הביניים. כשהממשלה משאירה בידי מעמד הביניים את הכסף שהוא הרוויח. מעמד הביניים הולך, וקודם כל הוא כמובן כמו כל אחד אחר משלם חשבונות. ארנונה, טלפון, חשמל, מים, גז. הוא קונה אוכל, הוא קונה חומרי ניקוי, הוא משלם את ה-day care לילדים, הוא משלם הוט, קו אינטרנט, ובאופן מסורתי, כל זמן שלא ממסים למעמד הביניים תצורה, נשאר לו עוד סכום כסף מסוים, שבו הוא הולך וקונה דברים שבא לו. הוא הולך לקונצרטים, הוא הולך להופעות, הוא נוסע לחוץ לארץ, הוא יורד לאילת, הוא קונה בגדי אופנה, הוא קונה תיק טיולים משובח, הם מחליפים דלתות, הוא מחליף את המקרר, הוא מרצף את הדירה, כהנה וכהנה דברים. הדברים האלה, הצרכנות הזאת, מפרנסת את העסקים שמוכרים את הדברים האלה. אלה שמוכר את החלונות הכפולים עושה כסף, וזה שמוכר את תיק הטיולים המשובח עושה כסף, והמרצף עושה כסף. בתי המלון עושים כסף וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו, מה קורה כשלוקחים כסף ממעמד הביניים, מעבירים אותו לעניים? מה שקורה, שזה מה שקורה היום, אחרי ששילמנו על הבסיס, נגמר לנו הכסף. אז מי שמוכר את התיק טיולים המשובח, נכנס לקשיים. מוכר פחות. כשהוא מוכר פחות, הוא מפטר יותר. יוצר אבטלה.
אז הבן אדם שנקלע למצוקה ולקשיים, יותר קשה לו למצוא עבודה עכשיו מאשר קודם. אז כבר יצרנו אבטלה. עכשיו, מה קורה כשהכסף עובר לעניים? באופן כללי היינו יכולים לחשוב, אתם יודעים, הצרכנות לא נפגעת, רק שבמקום שהצרכנות תבוא מהכיוון של מעמד הביניים, היא באה מהכיוון של העניים. זאת אומרת, לכאורה, מעגל החיים הכלכלי של אספקה וצריכה והיצע וביקוש, לא נפגע בכלל, הוא רק עבר קצת ידיים. האמת היא שהוא כן השתנה, מכיוון שאם בעבר הייתה צרכנות במידה מסוימת שבאה מכיוון מעמד הביניים, ועוד צרכנות על דברים שהם בסיסיים, ועוד איזשהו נתח מהכסף הלך לדברים שהם לא בסיס, שהם מותרות. מותרות. הדבר הנקלה והשפל והמיותר הזה, על עתיק טיולים. עכשיו נתנו את הכסף לעניים, והעניים עכשיו מגבירים את הצרכנות שלהם על מוצרי הבסיס, על המזון ועל חומרי הניקוי. מי מרוויח מכל הסיפור הזה? זאת אומרת, אם בעבר תנובה מכרה כך וכך כמות של חלב, לקחנו כסף ממעבר הביניים, העברנו אותו לעניים. אז אם בעבר העניים ידעו שיש להם תקציב רק לקרטון חלב 1 ל4 ימים, והם דאגו לספור כל טיפה, עכשיו הם יותר ליברליים. קונים 2 קרטונים. מי מרוויח מכל העניין? תנובה ואוסם ואלית וסנו, 10, 14, 16 חברות גדולות מרוויחות מכל העניין. מי נדפק מהדבר הזה? מעמד הביניים והעניים. כשאתה לוקח כסף מעמד ביניים, מעביר אותו לעניים, הביקושים למוצרי מזון בסיסיים גדלים, חלב, קוטג' וכן הלאה. וזו בדיוק התופעה הזאת שמביאה את מנכ"לית תנובה להגיד, הביקוש קשיח, אפשר להעלות מחירים בכיף, שום דבר לא ייפגע. המחאה החברתית זה משהו זמני, זה לא פותר את הבעיה, כי המחאה החברתית תוקפת את הסימפטום ולא את המחלה. אז תנובה ואוסם ושטראוס מרוויחים פנטסטי מכל העניין הזה. מעמד הביניים נדפק, מכיוון שעכשיו, אם הם לא מוכרים מוצרי בסיס, אלא מוצרים של ציוויליזציה מודרנית, הם עכשיו מוכרים פחות, הם נקלעים לקשיים, והעניים נדפקים מכיוון שהמחירים על מוצרי המזון עולים. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, אילו היו משאירים את הכסף בידיים של מעמד הביניים, מי שמוכר את התיק טיולים המשובח היה סוחר עובדים במקום לפטר אותם, מה שהיה נותן פתרון לעניים שרוצים לעבוד. אבל יש כאן אספקט יותר עמוק, והוא הציוויליזציה של מחר. אם אתה לא מאפשר ליזם של המחר, שהוא היום עובד כשכיר במעמד הביניים, לחסוך את הכסף ולאגור כסף בשביל שעוד 3 שנים יהיה לו 100,000 שקל לפתוח עסק, הוא לא יפתח את העסק. חבר'ה, זה 9 דקות, אתמול אני הקלטתי 11 דקות ויוטיוב סירב לקלוט את זה, אז אני הולך להפסיק כאן עכשיו, אבל העניין הזה של הציוויליזציה של מחר הוא נושא חשוב, אני אדבר עליו אולי מחר. ביי.